عرتو على ربي حيم بنتو وقف لنا زي خوتو يا وز خوت جدودو ברשות מורי ורבותיי, יש כמה נקודות שבעזרת השם ננסה להסביר אותם בקשר לפרשת. אני תמיד מקשר אלה השושה פרשות שמיני, מצורע, תזריע, לפסח. אנחנו רואים שכל העניין של פסח זה פסח לדבר. לדבר על גדלות השם, לדבר על כל הדברים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו במצרים, וצריך להגיש אותם היום. זאת אומרת שהניסים שנעשו לאבותינו, הם לא היו סתם ניסים חד פעמי, אלא יש תמיד המשכיות לכל אלה הניסים שנעשו לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ולכן כשאנחנו רואים חייב אדם להראות את עצמו כאילו יצא מצרים עכשיו, ביום ההוא לאמור, ממש, כמו שהסברתי הרבה פעמים, יש הרבה סוגים שיצא את מצרים. ואותם ניסים שנעשו לאבותינו, שזה עניין של התגלות השכינה, הגלות שבה היינו, גם היום אנחנו נמצאים בה. ולכן, הפרשה השמיני, תזריע, מצורע, החרימות, קידושים, כל אלה הפרשות הם מלמדות לאדם פסח כדי להתקדוש, להסתלק מהטומאה, להתרחק מהטומאה, להתרחק מכל הדברים, ניבול פי וכולי, צריך הרבה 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 שמירה. כמו שאנחנו בפסח, אנחנו לפני שאנחנו מתחילים פסח לדבר בשבחו של מקום, אנחנו צריכים לעשות בדיקה, תיקון, ביטול, ביעור. וזה לא רק דברים של, לא רק חמץ, אלא גם דברים של גאווה, דברים של, וזה ההכנה למתן תורה. רבותיי, כל העניין של יציאת מצרים זה כדי להתכונן למתן תורה. אז לכן רבותיי, תמיד אלה הפרשות, הן תמיד מזכירות שאדם צריך תמיד לשכוח חרימות. אדם בסוף הוא ייתן את הדין על כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו לעשות ולא עשה. האדם צריך לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, חרימות, קדושים, צריך להיות קדוש לפני הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל מה שנתן לנו בעולם הזה, מצוות, תורה, מעשים טובים, ללמוד ממנה, כדי להיות גם קדוש בעולם הזה, ולהיות קדוש לעולם הבא, כשנעמוד לפניו. דע מה שתשיב. דע לפני מי אתה עומד, תמיד. ואל תשכח, עין רואה, אוזן שומעת, כמו מעשיך בספר נכתבים. ולכן רבותיי, הפרשה הזאת, אלה הפרשיות, הן פרשיות, בפרט אלה הפרשיות, אנחנו נופלים תמיד בפרשיות הללו, יש את הפרקי אבות. הפרקי אבות זה לא סתם פרקי אבות. אנחנו אומרים פרקי אבות, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. מה פירוש כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא? זאת אומרת, רבותיי, לא כל, שנאמר עמך כל הצדיקים. אנחנו צריכים לדעת שזה עמך כולם צדיקים, בתנאי, אם יש לנו חלק בעולם הבא. איזה חלק? מה זה עולם הבא? זה התורה. התורה זה עולם הבא. התורה זה עולם. התורה זה עולם בפני עצמו. הבא זה כשאתה, הבא להתראים סעים, כשאתה בא ללמוד. כמו שחזר אומרים, שהקדוש ברוך הוא אין לו בעולמו, אלא בעמוד של ההלכה. אותו דבר אנחנו, בעולם הזה צריכים, בעולם הזה שזה, אנחנו צריכים להיכנס לתוך העולם הבא, מישהו בתוך העולם הבא, שזה העולם של התורה, והוא בא בחדרי התורה, אז יזכה לעולם הבא האמיתי. זאת אומרת שהאדם צריך לדעת שצריך שהאדם יהיה לו חלק בעולם הבא, שזה התורה, העולם של התורה. אדם שיש לו חלק בעולם של התורה, אז הוא יזכה לעולם הבא, הוא יבוא. אדם שהוא בא לעולם התורה, אז הוא יזכה לעולם הבא. ואיך? הייתי שיהיה לו חלק, אז הוא צדיק.
אז היא יזכה לשני עולמות, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אדם שהופך את העולם הזה לעולם הבא על ידי לימוד התורה. ולכן יש הרבה עצות להיזהר מניבול פה, להיזהר מלשון הרע, להיזהר מוציא שם רע, מנגיעת, מנגיעות, מהונאת דברים, בגזלה, מכל הדברים האסורים. יש רבותיי, יהודי אחד, ולכן רבותיי צריך לדעת שזה לא סתם, כל ישראל שהם חלק עולם הבא ככה פשוט, כל יהודי שלו, אז מה, אתה עצק מה שאתה רוצה, יש לך חלק עולם הבא? לא. לא. יש רבותיי, יהודי אחד, נפטר לו האבא לפני כמה שבועות, ואתמול בשבת סיפר לי, הוא עולה יהודי חרדי בערונת הרבים. טוב, אבל ברוך השם, אנחנו פה בישיבה, עוזרים לו לומר קדיש, אפילו ללמוד, לקרוא, לא יודע. טוב. הוא, טוב, מסכן הוא, ברוך השם, זה הזמן לקרב אותו. אז הוא סיפר לי שיום שישי בבוקר, הוא לא יודע אם הוא יושן, לא יושן, לא יודע, לא יודע מה קרה לו. הוא מרגיש כאילו, האבא שלו מדבר איתו, אומר לו, שמש שערות, והיא נבהל וקם. והוא אמר לי, רבי דוד, הרגשתי, לא יודע אם אני חולם, לא חולם, אבל הרגשתי משהו, הרגשתי כאילו הוא היה יושב על המיטה שלי ומדבר, אני לא יודע, מה לי, אני לא מאמין, וכל אלה הדברים, מה כבוד הרב חושב? התחלתי לחשוב, אמרתי לו, תחשוב, מה אמר לך? אמר לי, היי, אומר, שמש, טוב, אמרתי לו, שמש, העולם הבא זה נקרא שמש. אמרתי לו, אני בטוח, אומרים, ברא מזכה אבא. אתה רחוק מהיהדות, לא יודע מה יהיה אביך, אחרים עוד קודשים, נסתם אולי חזה בתשובה, אבל ואולי הוא רומז שחסר לו משהו. אני בטוח שאתה עוזר לו בקדישים שאתה עושה לעילוי נשמתו, אני בטוח שאתה עוזר לו, אבל מן הסתם חסר לו משהו. אז אמר לי, כבוד הרב יודע שלפני שהוא נפטר, לא, סליחה, אחרי שהוא נפטר, אני עוד פעם חוזר, אחרי שהוא נפטר, גזרתי לו קצת מהשערות שלו לזיכרון. אמרתי לו, אולי לזה הוא מתכוון, הוא רוצה בחזר את השערות הללו. אם הייתה לו כחלו אותם לפני שהוא מת, אולי זה בסדר, אחרי שמת, השערות הללו זה שלו. אולי כך לה, כשתלך לקבר שלו, תקבור אותם שם על ידו. זהו, פלא פלאים. יש אנשים שאחרי מותם מקפידים על הדברים שלהם. אולי שערות זה לא אומר כלום, אבל אם נסתם הוא, יש לו עניין בזה, אני לא יודע. לכן הוא אומר, שערות שמש. יודע שהשמש זה רומז לאור, זה גן עדן, זה אותו עולם, עולם הבא. אבל דבר אחד יודע, בזה אמרתי לו, בזה שאתה לומד תורה, ואתה חוזר בתשובה, אתה שומר שבת, אתה אומר עליו קדיש, אתה מזכה אותו, אתה מעלה אותו. וסיפרתי לו סיפור. אמרתי, יודע, איש, פעם רב חיים וולוז'ין, צריך כסף, הלך אצל בן אדם, ואותו בן אדם אמר, אני אתן לך כסף בתנאי שאתה תיתן לי את ה... אחרי 120 שנה, תיתן לי קצת מהזמן שלך, תלמד משנה לעילוי הנשמה. רב חיים וולוז'ין הבטיח לו. וככה היה, אותו בן אדם נפטר, וכל פעם רב חיים וולוז'ין היה אומר, נשמה, משנה, כי משנה זה אותיות נשמה, לעילוי נשמתו. פעם אחת הייתה איזו משנה קשה, ולא הבין אותה רב חיים וולוז'ין, אמר, מחר אני אלמד אותה טוב, בעיון. ואותו לילה בא אליו בחלום. בעל המשנה, זה שצריך ללמוד המשנה לעילוי נשמתו, אמר לו, כבוד הרב, הבטיח לי שללמוד משנה לעילוי נשמה, למה היום לא למדת? אמר לו, המשנה היא קשה, וחשבתי מחר אני אקרא אותה בעיון. אמר לו, מה פירוש קשה? היא לא קשה, היא פשוטה. אמר לו, היא פשוטה, מה פירוש פשוטה? אם אני לבנתי אותך, אתה תבין אותה. אמר לו, בוא אני אסביר לך אותה. ואותו בן אדם, פשוט, התחיל להסביר את המשנה לרחם וולוז'ין. אחיו לו שהתפלא, אמר לו, איך אתה יודע? אתה עם הארץ, איך אתה יודע? אמר לו, אתה יודע, כבוד הרב פה בעולם הבא? אני יודע שאתה לומד משנה לעילוי הנשמה, ו...
אני כבר יודע אותה, כבר למדו אותה איתי. ולימוד התורה בשמיים זה לא כמו את לימוד תורה של אותו עולם. אותו עולם זה לימוד תורה, צריך לעיין. פה בעולם הבא אין מה לעיין, הכל, אין לי שערה, הכל קדוש וטהור, אוויר זך. איי, מבין? זאת אומרת רבותיי ש... כל מה שאדם לומד בעולם הזה, זה כמה שערים פותחים לו בעולם הבא להבין את זה ממש. כדי שאדם יזכה לדעת צלולה, להבן התורה אמיתית בעולם הבא, צריך שבעולם הזה יעמל בה. כל יהודי ויהודי יש לו חלק בתורה. כל ישראל יש להם חלק. כל יהודי יש לו חלק בתורה הקדושה. רבותיי, שתדעו דבר אחד, במתן תורה, כולנו עמדנו בהר סיני. כולנו עמדנו בהר סיני. אלה שהיו שם ואלה שעברו עד ביאת המשיח. וכל אחד ואחד קיבל מה שנשמתו צריכה לקבל. וכל אחד, כל יהודי קיבל, כל ישראל יש להם חלק בתורה. התורה היא לא רק של הצדיקים, התורה של כלל ישראל. כל יהודי ויהודי יש לו חלק בתורה. אין עניין שיש יהודי יש לו ויש יהודי שאין לו. כולנו בני איש אחד אנחנו. רבותיי, אני מדמיין ומתאר לעצמי איך זה היה. נגיד, אני דוד פיטו, אני הייתי במתן תורה גם אני. אז מי היה לפניי? האבא שלי. מי היה לפני אבא שלי? רבי חיים פיטו. מי היה עוד? רבי יהודה פיטו. אחר כך רבי חיים פיטו הגדול. אחר כך רבי שלמה פיטו. אחר כך עוד אבות אבות עד אותו יהודי שיצא ממצרים. ואחר כך מאותו יהודי שיצא ממצרים עד האבות הקדושים. האבות הקדושים עד נוח. נוח עד אדם הראשון. כולנו היינו שם. ואחריי מי היה? הבנים שלי. הבן שלי, הבנים שלי, הנכדים שלי, ואלה שיבואו עד ביאת המשיח. אז כולנו עמדנו שם וכל אחד ואחד קיבל מה שצריך לקבל. ואם הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו אוהבים, אז הקדוש ברוך הוא מוסיף לנו, כמו שכתוב בפרק אבות, צריך תמיד להוסיף. מי שיוסיף, מוסיפים לו. אדם שבאמת מתעמל יותר, אז מקבל עוד יותר, עוד מוסיפים לו. יש תמיד, אפילו הרמב"ם אומר שאדם יכול להגיע עד משה רבינו. זאת אומרת שאין גבול לאן שאפשר להגיע. לכן חז"ל אומרים, אשרי מי שבא לכאן ותלמוד בידו, אחרי 120 שנה, אדם מגיע שם, הוא צריך להביא את מה שקיבלה נשמתו. הוא צריך לקבל. הוא לא יכול להסתפק על שמוע שעורים, הוא צריך לבוא. עם מה שקיבל נשמתו, ואם לא, עם מה שקיבל נשמתו, יש לו בעיה גדולה. עם הקדוש ברוך הוא, יש לו בעיה גדולה. יש לו בעיה גדולה. לכן רבותיי, אחרי פסח, אחרי פסח, קוראים את פרקי אבות. פרקי אבות זה פרקים להכנה למתן תורה. שאומרים לאדם, תשמע, אתה עומד לקבל עוד פעם את התורה. מה שקיבלת במתן תורה לפני כמה אלפי שנים, אז אתה תקבל אותה עוד פעם, עוד פעם. כל שנה נותנים לנו צ'אנס לקבל את התורה. אני חוזר, כל שנה נותנים לנו צ'אנס לקבל את התורה. את מה שקיבל נשמתנו במתן תורה. ואם הקשר רואה שאנחנו רוצים ועוד רוצים, אז מוסיף לנו עוד. רבותיי, בעניינים הגשמיים, אדם יש לו מיליון או ששניים, יש לו שניים ועושה שלוש. אותו דבר בתורה הקדושה. וכשהוא רואה שמה שיש לך זה לא מספיק, לא מוסיף לך. כשהוא רואה שאתה עוד רוצה, אז מוסיף, עוד נותן לך. עוד נותן לך. רבותיי, משה קיבל תורה ומסרה על יהושע. עד היום, רבותיי, המסירה הזאת ממשיכה. בכל דור ודור. ומה שמשה רבינו מסר להם וקיבלו, והם ממשיכים לקבל. אז רבותיי, אחרי 120 שנה, אדם מגיע לשמיים ויגידו לו,
מה עם התורה שקיבלת ממשה רבנו במתן תורה? הרי הייתה פה מסירה. משה, יהושע, ישוע, זקנים, זקנים, ועם, ועם, נשי כנסת הגדולה, ועד היום. רבותיי, זה מבין, מבין. אנחנו, כשאנחנו אומרים, חייב אדם להראות את עצמו כאילו יצא מצרים. אותו דבר, חייב אדם להראות את עצמו כאילו היה במתן תורה, קיבל את התורה. זאת אומרת, אם אתה כבר מאמין שאתה היית מיוצא מצרים, אז אתה כבר יודע שכל העניין של יציאת מצרים זה לקבלת התורה. ולכן עבודה פרקי אבות זה עוזר לנו לכל הבעיה של המתן תורה, זה בגלל מידות הרעות שמונעים איתנו קבלת התורה. אם אנחנו מתקנים אותם, יודעים מה קרה לי תמיד רבי עקיבא שמתו כולם בגלל שלא נהגו כבוד בזה בזה למרות שהיו גדולים בתורה, אז אנחנו מבינים שבלתי אפשרי להיות מקבלי התורה שבנו מידות רעות. רבותיי, ידוע ומפורסם הסיפור הנפלא של רב חיים וולוז'ין עליו השלום. ממש סיפור נפלא, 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 נפלא. שפעם אחת, אחד תלמידים שלו נפטר. באו להגיד לו, אז המלאק שבשעת הלוויה תבואו להודיע לי. אז בשעת הלוויה באו להודיע לו, אז הוא רואה, רב חיים וולוז'ין רואה, הנפטר יושב על ה... על הארון מתים שלו. אומר חיים וולוז'ין, מה אתה עושה? למה אתה לא בפנים? בתוך הארון. אבל לא נותנים לי להיכנס לתוך הארון, ובפרט אני יודע שאחרי, כשיקברו אותו, לא יזכה לחיי העולם הבא. אמר לו, אבל אתה תמיד שלי, אתה צדיק. אמר לו, אבל מכיוון שהבית שבו אני גר, חילקתי אותו עם השותף, וחילקנו אותו ואני לקחתי איזה כמה מילימטרים מהקרקע שלו, וזה מונע, זה בשביל זה לא נותנים לי להיכנס, בגלל שאני תמיד שלך, אז נתנו גישות להתוודע אליך שתעשי למען השם, ששכן שלי ייקח את כל הבית. אז מיד רב חיים וולוז'ין נתן הוראה שיהרסו את הגדר, ואחרי הלוויה שהגדר יזוזו אותו קצת מהשטח של השכן. מילימטר אחד. כמה לא מטר, קצת, כמה סנטימטר. בוא נשאר עולם, זה כבר נקרא גזר. רבותיי, ברוך השם, אותו בן אדם, יש לו זכויות של התורה שלמד, עמדה לו. אבל מה יהיה? מי שיהיה לו זכויות. אנשים שלהם זמן לכל דבר, אין להם זמן לדבר העיקרי שזה לימוד התורה. ולכן רבותיי, חשוב, כל ישראל יש להם חלק, אני אומר כל עם צדיקים. נכון, כל עם ישראל יש להם חזקת כולם צדיקים, למה? כי כולנו היינו מזרע אברהם, יצחק ויעקב, אבל יש תנאי, האם יש לנו חלק בתורה? האם אנחנו מרגישים חלק בתורה? התורה יש לנו אותה. אבל אם אנחנו מרגישים את החלק מהתורה, רבותיי, אתם יודעים, רבותיי, שהפירות, כל זמן שהם בתוך האדמה, יש להם חיות. מוציאים אותם מהאדמה, כבר אין להם קשר עם האדמה. כל זמן שהם עם האדמה, אז יש להם חלק מהאדמה, יש להם חיות. אותו דבר, רבותיי. כל אחרית הפירות יתייבשו ויפסידו ותזרוק אותם. אותו דבר, כל זמן שיש לנו חלק מהתורה, התורה מקיימת אותנו, התורה ואנחנו חלק אחד בשני, אבל אם חס וחלילה אין לנו חלק בתורה, זה בעיה גדולה, זה בעיה גדולה. רבותיי, היה בן אדם אחד, היה איזה רב שהיה במטוס, והיה שם איזה בן אדם שהזמין אוכל צמחוני, אז הרב אמר לו, אבל אתה יהודי, האוכל הוא קשר, לבת לו, אני לא מבין לבת, הוא אומר לו, לא, מה פירוש? זה לא טוב לאכול בשר, עושים עוול לבהמה, הוגים אותה, שוחטים אותה וכולי וכולי, ואני לא שמח מה שעושים לבהמות. אותו רב אמר לו, אדוני, אז אתה צמחוני? אמר לו, כן. אמר לו, אבל הרי גם הירקות שאתה אוכל,
אתה הורג אותם. כי כשהם באדמה, יש להם חיות. הם חיים מהאדמה. אתה מנתק אותם מהאדמה, אתה הורג אותם. מה ההבדל בין בהמה לצמחון, לצמחוני, לפירות? מה, זה אותו דבר. כמו שאני, כל זמן שאני חי, בגלל שיש לי נשמה, כשאין נשמה, זהו, האדם מת. מה ההבדל? מה, אתה רוצה להיות יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא יודע. לפחות שתאכל מה שמותר לך לאכול, מה שאסור לך, אסור לך לאכול. מה, אתה רוצה להיות צדיק מהקדוש ברוך הוא? אותו דבר, רבותיי, אנחנו אומרים על שאול המלך, ששם אמרי רצה להיות יותר מדי צדיק. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תהרוג את כל העמלקים ותחרים את הכל. בא שאול המלך, הרג את בני אדם, והשאת בהמות חיים. למה? מה עשו? העמלקים חטאו. אבל בהמות מה עשו? מה לא הקדוש ברוך הוא? אתה רוצה להיות יותר צדיק ממני? אם אני אמרתי לך להחרים את הכל, תחרים את הכל, אל תשאל שאלות. הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה. אם הקדוש ברוך הוא נתן לך היתר לאכול בהמות כשרות, מותר לך. יש עניין בזה. אבל אם אתה לא אוכל, והלוואי את אוכל את הטרפות. רבותיי, ראיתי דבר מעניין, ואני בזה לא רוצה לסיים. ראיתי רבותיי בזה איזה רב גדול. קראתי זה באחד העלונים. הרב של, אולי זה רב אלעד, רב חסידי. ממש הוא מביא את דברי השלה, שזה היה הסבא שלו. הוא אומר שהאמת הוא למה אסור, כי הייתה לו שאלה, מה הסיבה שאסור לנעול את הסנדל ביום כיפור? למה אסור ללבוש עור? למה אסור? אז אומרים זה תענוג, אבל גם הבגדים הם תענוג, אם אתה לובש בגד חדש, זה תענוג, בגד של בד. למה עור? אסור לנעול, אסור לבוש דברים של עור ביום כיפור. באמת, מה הסיבה? וגם כן, הוא שאל שאלה מה, כשאברהם אבינו, כשהוא לא הרג את, כשאברהם אבינו הרג את כל המלאכים שנחמו איתו, ושחרר את כל השבויים, ואמר לו, המלך סדום, קח את הרכוש ותן לי את הנפשות. אמר לו, מה אתה רוצה לחקר פעם, תגיד שאתה השארת אותי, אני לא אקח ממך, עד סוך נעל, אני לא אקח ממך. כאשר הוא אמר לו, בגלל שאתה מדבר ככה, אז אני אתן לך מצוות תפילין. כן, נעלים עושים אותה מאור, אז אני אתן לך מצוות תפילין. שואל שאלה, מה הקשר? מה הקשר שבזכות שלא רצה לקחת ממנו עד סוך נעל, שזה עור של בהמה, שסוכים עושים אותה מאור, אז זכה למצוות תפילין. מה הקשר? אז הוא מביא את דברי הסבא שלו, השלה הקדוש. שאומר השלה הקדוש, שבאמת, גם הבהמה היה צריך להיות אסור לאכול אותה. אני רוצה להיות בטוח מה שאני רוצה להגיד. אני רוצה להוציא את הספר. זה דברים מבהילים. אני רוצה להביא ממש, זה הרב הזה, זה רב ישראל זושה הורוביץ', רב אבידין, קהילות חסידים של אלעד. אז הוא מדבר על מותר אדם אל הבהמה. אז הוא מביא את הסבא שלו, השלה הקדוש. הוא אומר ככה, מסידורו שער השמיים. הוא מדבר מה זה על הברכה שאנחנו מברכים כל יום, שעשה לי כל צורכי. אז הוא אומר ככה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בארבעה מדרגות. זו למעלה מזו. דומם, צומח, חי, מדבר. כאשר הצומח עולה על הדומם והוא יונק ממנו, אז בעלי החיים עולים על הצומח ואוכלים אותו.
והדאגה הכי חשובה זה מדבר. האדם אמרו שבבעלי החיים, והוא ששוחט הבהמה, ואוכל הבשר ולוקח העור, ועושים מנעליים בשביל רגליו. על כן, אומר ככה השל"ה הקדוש, כשנועה נעליו מברך שעשה לקוצו, שהעובדה שהוא מרהיב עוז בנפשו להעמיד בהמה, הוא השתמש באורה כרצונו, עד כדי דריכה עליה כמו נעליים לכפות רגליו, זה מראה שהוא בחיר הבריאה שבשבילו נברא כל העולם, פלא פלאים. כמו שחז"ל אומרים, אז הוא ממשיך, ויש לו אפשרות להשתמש בכל שלושה מדרגות דומם, צומח וחי עבורו. כך אלה הדברי השל"ה הקדוש מבהיל. זאת אומרת, רבותיי, כשאדם, מה זה שעשה לקוצו, כי שהקדוש ברוך הוא כבר הכין לי את הצרכים שלי, שאני יכול להתגבר על הבהמה, לשחוט אותה, להרוג אותה, ולעשות ממנה אור לנעליים שלי ובגדים. אז עכשיו מובן למה, לפי זה מובן למה, זאת אומרת, עכשיו מובן מדוע על החומרים שעשה לקוצו, כי זה ממש מבהיל, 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 מבהיל. זאת אומרת, יש גמרא שאומרת שאם אדם עושה את רצונו של מקום, אומרים לו שכל הבריאה נבריאה בשבילך. אם אדם לא עושה רצונו של מקום, אז אומרים לו, יתוש קדמך. מי אתה בכלל? בהמות קדמו לך, אתה אפס. אבל זה פלא פלאים, זה מבהיל, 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 מבהיל. אז עכשיו רבותיי, אז אומר הרב של אלעד, הוא אומר ככה, הוא אומר לך, אם חומה היא נבנה עליה תירת כסף, יום כיפורים זה זמן של חשבון נפש, המלווה בבידוי. מגיע אדם מהשכלה שהוא לא שלט ביצרו, והוא התנהג כבחיר הבריאה. ולכן יש כיפור, עושים תשובה, מתוודים, ורואים שעשינו הרבה עבירות. אם כן, באיזה זכות אני משתמש עם הבהמה לנעלים שלי? באיזה זכות אני דורך עליה? אם אני כמותה, בזה שהיא צרישת עליי, הכי לא נועלים נעלי עור ולמרחים שיעשה לקוצו ביום כיפור. למה? פשוט, מכיוון שהבהמה יותר טובה ממני. מתי אני יותר טוב מהבהמה? אם אני הולך בדרך השם. אז הבהמה נבראה בשבילי. מבהיל. מבהיל, מבהיל, מבהיל. עכשיו מתרצים גם על אברהם אבינו, שאברהם אבינו עליו השלום. למה זכה שניתנו לו התפילין? מכיוון שאברהם אבינו התגבר על היצר הרע, שהוא לא אמר, בסדר, אני אקח את הכסף. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה קידשתי את שמי, ואתה אמרת לי למלך סדום, קח את הכסף, ולא תגיד שישרת אותי, קח את הכל. לכן, אתה תשלוט על הבהמה. בזה שאתה מניח תפילין, אתה מראה שאתה שולט בה. אתה שולט על הבהמות. עכשיו, רבותיי, אני מבין היום למה יש הרבה בהמות בפרשיות שמיני, כשהוא הטיל לנו הרבה בהמות לאכול אותם וגם להקריב אותם. לא רק שמקריבים אותם לקדוש ברוך הוא, שאומר שמקריבים לקדוש ברוך הוא קורבנות, להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תודה רבה על שנתת לנו את התורה הקדושה, שבזכות התורה הזאת אנחנו יכולים להיות יותר הסוג הבחירה הכי טובה, יותר טוב מבהמות, מצומח, מדומם והכל. תודה רבה, הקדוש ברוך הוא. מודים לה, הקדוש ברוך הוא. מודים לה, הקדוש ברוך הוא. לכן, רבותיי, כל העניין של קורבנות, שאנחנו לא אוכלים וכולי, והבהמות, האורות שאנחנו משתמשים בהן, זה רק להזכיר לנו, שאם אנחנו הולכים בדרך השם, אז הכל נברא בשבילנו. ולפי זה רבותיי הסברתי העניין של פסח. וזה רבותיי דבר חשוב שתדעו אותו. מה הייתה המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בפסח? מה הייתה המצווה הראשונה? המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בפסח הזה, משכו ידיכם בעבודה זרה. קחו צאן למשפחתכם. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצווה אחרת? למה? בהמה. אתה אומר למה? למה בהמה? כך שהוא רצה להגיד לנו שאם אתם רוצים לזכות לקבל את התורה קדושה, משכו ידיכם מעבודה זרה, תתנקו מהבל העולם הזה. פסח,
להיות עוסקים בתורה, לדעת שכל העניין שלכם שבאתם לעולם הזה, רק כדי ללמוד תורה. אין דרך אחרת, רק בשביל התורה באתם לעולם הזה. גם בשביל התורה באתם. אז לכן רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם מושכים ידיכם מעבודה זרה מצרית, ואתם שוחטים את הפסח, אז אני מתיר לכם את הבהמות, שאתם הכי יותר נהנים, ומותר האדם מן הבהמה. אתם יותר חשובים מהבהמה. הבהמה בשבילכם. אבל אם אתם עוסקים בבלי העולם הזה, מי ייתן לכם את הבהמה? בכלל, לכאורה רבותיי, אולי באמת אסור לאכול בשר. אני חושב אם אני לא טועה, גם הרי אומרת, עם הארץ אסור לו לאכול בשר. למה? כי הבשר זה, אם אתה יריש שמיים, אז אתה יכול להגיד, הבהמה נבראה בשבילי. ואני יכול להרוג אותה, אני שולט עליה. אבל אם אתה רשע, אם אתה חי הפקרות, מי אומר לך שמותר לך לאכול בשר? מי אומר לך? מי אומר לך? לכן רבותיי, הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בפסח, תראו, אתם רוצים להתכונן למתן תורה? אתם רוצים לקבל את התורה? בזה שאתם מקבלים את התורה, ואז הכל שייך לכם. העור של הבהמה, התשילין, לכן רבותיי, אנחנו מניחים תשילין של עור. למה? כדי, ויהיה לך לאות על ידיך, ותתבוא בעיניך להגיד, לרמוז, שהלב והראש והמוח הם שולטים על הגשמיות. שאנחנו, השם זיכה אותנו בתורה הקדושה, בקיום המצוות, מעשים טובים, כדי להיות החשוב של הבריאה. אחרת, מה זה מועיל? זה רבותיי העניין של כל ישראל יש להם חלק, הרמה בה, שנאמר בעמך כולם צדיקים. כן, זה רבותיי, עכשיו אני מקשר את דברי השל"ה הקדוש, הם ישחו כחולכם את צום, ישחו אתכם מעבוד עזרה לפני היציאה, יציאת מישראל כדי להגיש את הגדלות שלנו מעל הבהמות, ולא לצגור להם חש וחילה לעשות ממנם עבוד עזרה. כשהוא אמר, קחו את העבוד עזרה הזאת של מצרים, תשחטו אותה. מזה אתם מקיים מצווה שלי. ובזה שאתם מקיים המצווה הזאת במסירות נפש, אני מעלה עליכם כאילו אתם בחיר הבריאה, ולא הבהמה הזאת שכולם סוגדים אליה ועשו ממנה אל אלוה, כאילו היא יותר חשובה מהאדם. לא, האדם יותר חשוב מהבהמה. רבותיי, בזמן המצרים, אומות העולם היו משבחים את הבהמות, והיו בשלם העיקר. והראיה כשעשו עם ישראל עגל, עשו עגל מבהמה. הרב רב עשה להם עגל, עשו עגל. אז אחרי הקדוש ברוך הוא אמר לבני ישראל, לא, בדווקא. הבהמות הם לא יותר חשובים ממכם. אתם העיקר הבריאה. אתם יותר חשובים ממנם. לכן הקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו לאכול אותם. רבותיי, אלה הדברים. אנחנו רוצים בעזרת השם לזכות. בעזרת השם להיות מיוצאי מצרים, לקבל את התורה, אנחנו צריכים להתחזק ולהתעשות ולהתעשות. נו, נזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו ברכה והצלחה ונזכה לגדול בתורה מעיקר רצון. ربنا بيت بنتو نضوي العيالات صغرتو